עוד מעט כל הסיפורים האלה, אבל קודם כל לחשד לאונס של תיירת בריטית בידי ישראלים בקפריסין. חמישה צעירים ישראלים נעצרו באי השכן בעקבות תלונה שהגישה תיירת בריטית שטענה כי הם אנסו אותה. נגיד שלום לחטפתנו ורד פלמן. שלום ורד. שלום. מה עם העדכונים האחרונים על העצורים הישראלים? כן. אז העדכונים האחרונים הם שבית המשפט בפמגוסטה, שבאזור האי הנאפה, העריך לפני הצהריים את מעצרם של ארבעה מתוך חמשת העצורים שנעצרו הבוקר. בשמונה ימים, יואב, אנחנו מדברים על הערכת מעצר משמעותית כערכת מעצר ראשונה. המשטרה בעצם הציגה בפני בית המשפט חומרים, הייתי אומרת, נכבדים, שמבססים ככל הנראה את החשד נגד אותם, או החשד הראשוני נגד אותם ארבעה ישראלים. אנחנו מדברים על ישראלים כבני 19 עד 20 שנפשו ובילו באי, ועל פי החשד בבית מלון באי הנאפה פגשו באותה צעירה בריטית כבת 20 ושם אנסו אותה. האירוע הזה היה אתמול אחר הצהריים, כך אני מבינה מהמשטרה המקומית, ואותה צעירה בריטית הגיעה כעבור זמן קצר, כעבור שעות אחדות, לתחנת המשטרה בפמגוסטה, ושם במשך שעות, במשך הלילה, גוללה את מה שהראה אחרי הצהריים באותו בית מלון. המשטרה הקפריסאית לא מתמעמת, מגלה את זהותם של אותם צעירים ישראלים, מגיעה למלון שבו הם שוהים, ובעצם עוצרת אותם, וכאמור מביאה אותם לבית המשפט לבקשה להאריך את מעצרם. מעצרם מוארך לצורכי חקירה כאמור בשמונה ימים. המשטרה כרגע, ממה שאני מבינה, שמה אותם בבתי מעצר שונים, כדי למנוע איזשהו שיבוש, איזשהו באמת תאום גרסאות בין הארבעה הללו. צריך לומר שבאירוע אחר נעצר גם ישראלי נוסף בחשד לאירוע, למעורבות באירוע אלימות. לצערנו אנחנו בתקופת החגים, בתקופת הקיץ, וישראלים רבים נופשים באי השכן בקפריסין, כן. ויש לנו גם מעצרים, כאמור, התקשורת הקפריסאית, אם אנחנו נחזור לאירוע האונס הזה, כן. עוסקת בה גם כן רבות. הדבר הזה מתחיל לקבל גם תשומת לב בתקשורת הבריטית שמסקרת את האירוע. כאמור, מעצרם של אותם ישראלים הוא ארך בשמונה ימים. במשרד החוץ אני מניח מודעים למעצר הזה. בוודאי, ונמצאים בקשר עם העצורים ועם בני משפחותיהם. ותודה. תודה. אנחנו נשאר בקפריסין, אבל נעשה זום אאוט לאזור כולו. על רקע רעשי המפגינים והזמבורות שהמתינו לו מחוץ לארמון הנשיאות בניקוסיה, ראש הממשלה נתניהו שמבקר בקפריסין נפגש עם הנשיא המקומי וגם עם ראש ממשלת יוון, פגישה משולשת בביקורו המדיני הראשון של נתניהו לאחר חמישה חודשים. במקביל, שר החוץ אלי כהן נועד בבחריין עם יורש העצר, וכל זה מתרחש על רקע השיח הבלתי פוסק לאפשרות של נורמליזציה עם ערב הסעודית, מהלך שעשוי לשנות את פני האזור שלנו. לכך גם נתניהו מתייחס היום בתום הפגישות שלו עם מנהיגי יוון וקפריסין. איתנו איתי בלומנטל, שליחנו לניקוסיה, רועי קייס במנמה, בירת בחריין. איתי באולפן שמואל רוזנר, פרשננו, תכף גם נהיה עם דוקטור גיל מורסיאנו, מנכ"ל מכון מתווים, שמביא סקר חדש שבודק את היחס של הישראלים ליחסי החוץ שלנו על רקע האירועים האחרונים כאן. נתחיל קודם כל איתך, איתי בלומנטל בניקוסיה, עדכונים אחרונים ממה שקורה שם. כן, שלום יואב, מארמון הנשיאות בניקוסיה. כאן לפני זמן קצר הסתיימה פגישה משולשת עם ראש הממשלה נתניהו לצד נשיא קפריסין וראש ממשלת יוון. פגישה שעסקה בהרבה מאוד נושאים, ביטחון, כלכלה, מלחמה, בטרור, וגם נושא הגז. ישראל רוצה להעביר גז לאירופה ובוחנת מספר חלופות. אפשרות להעביר גז דרך יוון וקפריסין, אבל גם אפשרות להעביר גז דרך טורקיה, דבר שמטריד מאוד את היוונים והקפריסאים. לפי ראש הממשלה, החלטה צפויה להתקבל בתוך חצי שנה, וכאן בתוך חדר הדיונים שמענו גם קולות של מפגינים ישראלים, עשרות מהם הגיעו לכאן הבוקר כדי להפגין מול ראש הממשלה נגד ההפיכה המשפטית. הקולות שלהם נשמעו היטב בתוך החדרים הסגורים. בסיום הפגישה של שלושת המנהיגים הייתה גם הצהרה משותפת, שבה ראש הממשלה גם התייחס לאפשרות של נורמליזציה עם סעודיה. הוא אמר שאנחנו נמצאים בנקודת זמן שאפשר לקדם את הסוגיה הזאת, וגם אמר שיוון וקפריסין ירוויחו כאשר ייפתח נתיב שיוכל לקשר בינם דרך ישראל לאזור אודו, ואולי עוד בשורה משמחת יואב לסיום. במשלחת שהגיעה לכאן, כך אנחנו מבינים היום, היו גם נציגים של מטוס ראש הממשלה כנף ציון, שבאו ללמוד איך להפעיל את מטוס ראש הממשלה. ההפעלה, לפי מה שאנחנו מבינים עכשיו, מתוכננת
בחודש נובמבר, אז אולי הדבר המשמעותי שקורה גם בתחום התעופה, זה יש תאריך יעד להפעלת כנף ציון. כן, בקרוב נוכל להגיע להסכם עם סעודיה, אומר נתניהו לאחר פגישותיו עם מנהיגי קפריסין ויוון. אז אנחנו רוצים להתקרב עוד יותר לאזור הנורמליזציה שעליו דיבר נתניהו, ולהיות בבחריין, שם נמצא שליחנו רועי קייס. זה ביקור ראשון, רועי, של שר בממשלה הנוכחית במדינות הסכמי אברהם. אתה נמצא שם. כן, זהבי, הצהריים טובים. מהמבנה המחודש של השגרירות הישראלית במנאמה, ממש לפני זמן קצר הסתיים כאן טקס החניכה של המעון קבע של השגרירות הרשמית בבירת בחריין, בהשתתפות שר החוץ אלי כהן שמבקר כאן, ושר החוץ הבחרייני עבד אל-לטיף זיאני. נאמרו פה לא מעט מילים יפות על היחסים בין המדינות, על כך שמדובר באבן דרך חשובה שמדגישה את הרצון של שני הצדדים לקדם את היחסים בין ישראל לבין בחריין, שלוש שנים אחרי החתימה ההיסטורית על הסכמי אברהם. לפני כן, שר החוץ אלי כהן ביקר בבסיס הצי החמישי האמריקני שנמצא כאן בבחריין, נפגש עם האדמירל ברדלי קופר, בטח הנושא האיראני גם עלה שם בפגישה הזאת, איראן לא נמצאת כל כך חוק מכאן. לאחר מכן הוא גם נפגש עם יורש העצר הבחרייני, השייח סלמן בן חמד אל חליפה, מי שמתעתל לרשת את המלך ביום מן הימים. ככל הנראה מדובר בדרג הבכיר ביותר שאימו השר כהן ייפגש במערך הביקור הזה. גם שם סוגיית הנורמליזציה, המשך פיתוח היחסים בין המדינות בשלל המישורים נידון בהרחבה, ומן הסתם אפשר להעריך שהביקור הזה צפוי, לפחות מבחינת הצד הבחרייני, לשאת פירות אולי יותר משמעותי ממה שנראו עד כה מבחינת הפיתוח של היחסים בשלל המישורים. בהמשך היום צפויות עוד פגישות, גם של השר כהן עם בכירים נוספים מהממשל הבחרייני, פורומים שקשורים לענייני כלכלה, עסקים, אבל נראה שסך הכל כאן לפחות מסכמים ביקור מדיני מוצלח, ניסיון לפתח את היחסים באחת מהמדינות שחתמה על הסכמי אברהם לפני שלוש שנים. רועי קייס בבחריין, תודה. שלום, שמואל רוזנר. שלום. אומר ראש הממשלה נתניהו כך, אני חושב שיש עכשיו הזדמנות לעשות נורמליזציה עם ערב הסעודית. אנחנו רואים שזה יכול לקיים חיבור גיאוגרפי מהודו, חצי האי ערב, ישראל, קפריסין ויוון לאירופה. הוא אומר את זה דווקא כשהוא נמצא בקפריסין. עוסק שם גם בעניינים האסטרטגיים שקשורים בגז. הוא אומר את זה דווקא כששר החוץ שלו נמצא בבחריין. כלומר, נתניהו מנסה לשדר כאן איזשהו מסר. למי הוא מנסה בעיניך לשדר את המסר? לדעתי, קודם כל לציבור הישראלי וגם לעולם שמסתכל על מה שקורה בישראל. אם אתה חושב על מה שהיה בתקופת הסכמי אברהם, הסכמי אברהם באו בתקופה של פיוס יחסי בתוך ישראל. זו הייתה ממשלת נתניהו וגנץ המשותפת. ההישג הגדול של הממשלה ההיא הוא הסכמי אברהם. כאשר אתה מסתכל על מה שקורה היום, אין דיסוננס יותר מטריד מהמצב החברתי בתוך ישראל למול מה שישראל מנסה לעשות בחוץ, ואין דיסוננס יותר גדול מההרכב הנוכחי של ממשלת ישראל למול מה שהיא מנסה לעשות בחוץ. נדמה לי שנתניהו מנסה איכשהו ליישב את הדיסוננס הזה, ליישב את הסתירה הזאת, לאותת גם פנימה לקהל הישראלי שעוד צפויים דברים גדולים, ויכול להיות שהם יתבעו איזשהו שינוי בתוך ישראל, וגם לאותת החוצה, תשמעו, אני אמנם עסוק בבעיות פנימיות, אבל לא שכחתי איך עושים אסטרטגיה, איך עושים גיאופוליטיקה. זה הדבר שלשמו אני נמצא כאן, ולזה אני חותר. אוקיי, אז אנחנו רוצים להמשיך, רוזר, ברשותך, עם ענייני מדיניות החוץ של ישראל, וגם על רקע הנורמליזציה, לבדוק האם יש איזושהי תמימות דעים בנוגע לוויתורים אפשריים מצד ישראל בתמורה להסכם כזה או אחר עם סעודיה. אנחנו מצרפים אלינו את דוקטור גיל מורסיאנו, מנכ"ל מכון מתווים. שלום, גיל. צהריים טובים, יואב. שלום, צהריים טובים. אז אתם מפרסמים סקר חדש היום, שעוסק גם באופן שבו תופס הציבור הישראלי את מדיניות החוץ של ישראל, את הקשרים שלנו עם מדינות ברחבי העולם. ואני רוצה דווקא שנתחיל, בהמשך למה שדיברנו עכשיו, על סיפור הנורמליזציה עם סעודיה, ועל הרצון או אי הרצון של הישראלים לפנות מאחזים בתמורה להסכם כזה. מה מצאתם שם? אז באמת סקר מתווים השנתי, ה-11 בעצם של מתווים, בשיתוף עם קרן פרידריך אברט, בוחן בעצם את עמדות החוץ של הציבור הישראלי מקייב דרך טהרן עד עזה, וכמובן לסוגיית הנורמליזציה. ציין כאן שמואל את המאמץ המאוד גדול של ממשלת ישראל, של נתניהו, לקדם, להשיג לגיטימציה פנימית דרך הצגה של עניינים כרגיל בעולם ונכסים בעולם. אז אני יכול לומר שקודם כל הניסיון הזה בעצם נכשל, על פי מה שאנחנו מאתרים. יש פער מאוד גדול
בין התפיסה הציבורית, בין התפיסות של הציבור הרחב ובין מדיניות הממשלה, והערכת תפקוד מאוד נמוכה, נמוכה בשבע השנים האחרונות לתפקוד הממשלה, שנותן בעצם הציבור הציון נמוך ביותר, כולל למצבה של ישראל בעולם. אחד המקומות המרכזיים, והמשך לשאלה שלך, שבו אנחנו רואים את הפער הזה, זה בכל מה שקשור לנורמליזציה ולקשר, או לניסיון לנתק את הקשר בין נורמליזציה ובין הסיפור הישראלי-פלסטיני. כן. כלומר, אם אנחנו רואים כאן ממשלה שמוכנה ללכת, כידוע לנו, לכל מיני מקומות של שבירת מונופול גרעיני, ואפשור יכולות גרעיניות לסעודים, אבל לא יכולה לקדם צעדים בסיסיים מול הפלסטינים, כן. הציבור במקום אחר לחלוטין. אז הנה, בוא נראה באמת את הסקר הזה שוב. רק אני אגיד מה אנחנו רואים, כי אתה לדעתי לא יכול לראות את זה. אנחנו רואים כאן עכשיו את הסקר שעשיתם למעשה על התמיכה של הציבור הישראלי בעצירת בנייה בהתנחלויות ופינוי מאחזים בתמורה לנורמליזציה. אנחנו רואים שהציבור כאן מתחלק 40-40 ועוד כ-20 אחוזים שלא ממש מביעים דעה. נכון. שזה גם הרי בעיניי לפער בתוך הציבור הישראלי. נכון, כמובן שהסוגיה הזאת היא מאוד מאוד מורכבת, לאחר שנים של הפרדה בין המסלולים, אבל הנתון הזה נמצא בתוך נתון שמדבר על 61% של הציבור שתומכים, או קוראים אפילו לממשלת ישראל, לנצל, למנף את הסכמי אברהם, כדי לקדם שלום ישראלי-פלסטיני. אבל אז שאנחנו שואלים, כמו שאנחנו רואים פה בגרף פה, על המחיר, במרכאות כפולות, או על היכולת לתת ויתורים ממשיים, אז הצענו כאן עסקה שהיא בעצם מה שאנחנו מדברים עליו היום במסדרונות השלטון בארצות הברית, של עצירת התנחלויות, של פינוי מאחזים בלתי חוקיים, כלומר צעדים ממשיים, וראינו שבעצם יש לנו רוב קטן מאוד, אבל קבוצה נכבדת באוכלוסייה שתומכת באופציה הזו. הייתי אומר אפילו שמסתכלים על הנתונים עצמם, אנחנו רואים שאפילו בין מצביעי ליכוד, כמעט מחצית מהאנשים שתיארו את עצמם כמצביעי ליכוד, לא מתנגדים לעסקה הזו. כלומר, או תומכים בה, או שעדיין לא הגיעו למסקנה. משהו בתוך הסיפור של נורמליזציה עם סעודיה משנה, ומזיז מעט את המחוק בכל מיני תפיסות קבועות ישראליות בתחום מדיניות החוץ. כן, אני רוצה לצרף את שמואל רוזנר אלינו. שוב, רוזנר, התייחסות שלך לממצאים הללו. תראה, במשפט אחד, 40-40 על פינוי מאחזים, זה לפני שנתניהו אמר, כדאי לנו לפנות מאחזים כדי לעשות שלום עם הסעודים. אני מניח שאחרי שנתניהו יאמר דבר כזה, הנתונים ייתו לטובת התומכים. אני מניח שאם הסכם כזה יבוא מטעם הליכוד, בתמיכת הליכוד, עם אמירה מאוד ברורה של ראש הממשלה, אפשר יהיה למכור את זה לציבור הישראלי ככל שמדובר ברוב. האם אפשר יהיה למכור את זה לקואליציה של נתניהו ולמנוע ממנה להתפרק? זה אני פחות בטוח. וגיל, באמת אחת אולי, למעשה המדינה שמנסה להיות שושבינת הנורמליזציה הזאת היא ארצות הברית, שאתה יודע, לכאורה כלפי חוץ אנחנו רואים שהיחסים שלנו איתם קצת מתערערים תחת הממשלה הנוכחית. בוא נראה ביחד מה הציבור הישראלי חושב על טיב היחסים שלנו עם ארצות הברית. אנחנו רואים ש-19% מהציבור אומר יש לנו יחסים טובים, 32% אומרים די טובים, והשאר למעשה אומרים לא כל כך טוב או לא טוב. מה אנחנו יכולים ללמוד מהגרף הזה? ירידה דרסטית לעומת שנה שעברה, ובטוח לעומת המספרים שאנחנו מכירים מממשלות נתניהו קודמות. תראה, זה כמובן קשור גם לזהות הממשל בארצות הברית, אבל הציבור בהחלט ער, עם כל הכבוד להתקדמות בנורמליזציה, או הניסיון של ממשל ביידן לסייע או לקדם נורמליזציה עם סעודיה, מודע לכך שמשהו מיוחד ומאוד שלילי קורה ליחסים בין ישראל ובין ארצות הברית. בין אם מדובר על ביקורת על התנהלות ממשלת ישראל בגדה, או בין אם מדובר על משהו מאוד חריג, התערבות במה שנתפס אולי בעבר כעניינים פנימיים של ישראל, הביקורת כמובן על הרפורמה המשפטית, ואנחנו רואים כאן ציונים מאוד נמוכים, דיברנו על ציונים של 8 מתוך 10 בתקופת טראמפ נתניהו, ממשלת נתניהו הקודמת, היום אנחנו מדברים על 5.3. כלומר, אנחנו מדברים על ציונים שהם בפירוש דרסטית יותר נמוכים, הבנה שעם כל הכבוד לניסיון לקדם צעדים כאלה או אחרים, ביחסים האסטרטגיים בין ישראל ובין ארצות הברית, אנחנו נמצאים בתפיסה הציבורית בנקודת שפל. וזה קורה רוזנר בזמן שבממשלה מנסים להציג שהיחסים שלנו עם ארצות הברית תקינים לחלוטין. כן, אבל הציבור הישראלי, תראה, אנחנו רואים פה דבר שבעצם חוזר על עצמו מאז ימי ממשל קלינטון. ברגע שעולים הרפובליקנים לשלטון, הישראלים חושבים שהיחסים טובים. זה נכון לתקופת ג'ורג' דאבליו בוש. בוש הבן, זה נכון לתקופת טראמפ. ברגע שהדמוקרטים בשלטון, 8 השנים של ברק אובמה, ועכשיו 4 השנים של, עוד לא 4, אבל יהיו 4 שנים של ג'ו ביידן, הציבור הישראלי שוב חושב שהיחסים מידרדרים. השאלה, וגיל לא אמר, אז אני לא יודע אם הם שאלו את השאלה הזאת, השאלה היא האם הציבור חושב שהיחסים מידרדרים באשמת ישראל,
או באשמת האמריקאים. נדמה לי שבעניין הזה אתה תגלה שאנשי אופוזיציה בישראל יאמרו היחסים גרועים בגלל התנהלות ישראל, אנשי הקואליציה יאמרו היחסים לא כל כך טובים בגלל התנהלות האמריקאים. אוקיי, מעניין. אז אני ברשותכם, ודאי. כן, אחבר את הנתון הזה לשאלה ששמולה, באמת שאלה מרתקת, ובאמת על מגמה שאנחנו רואים. אני אחבר אותה לשאלה שנוגעת... לא בדקתם אגב את השאלה הזאת, נכון? את השאלה הספציפית הזאת לא בדקתם. את השאלה הזו בחנו בהצוויות אחרות. אוקיי, 100%. נכון, אבל אני רואה לדוגמה, אחד הדברים המעניינים, ניסינו לבדוק כמה ביקורת של מנהיגי המערב, וזה בעיקר ביידן, כן? זה גם כמובן שולץ מגרמניה ואחרים, כמה היא משפיעה בסופו של דבר על עמדתה, הביקורת של מנהיגי המערב בנושא של הרפורמה המשפטית, כמה היא משפיעה על הציבור בעיצוב הדעות שלו לגבי הרפורמה. אוקיי? הרי אנחנו מכירים מנהיגים מתוך הממשלה שקראו לאמריקאים to mind their own business, כמובן, ומצאנו שם נתון מרתק. אנחנו מדברים על 45% מתוך הציבור. כן, אנחנו עכשיו רואים את זה עכשיו. עכשיו אתם רואים את זה מקבל. כן, כן. 20% אומרים שבמידה רבה הרפורמה משפיעה על עתיד היחסים של ישראל עם המערב. 25 אומרים במידה רבה, לא נכון, במידה רבה מאוד זה 20%, 25% אומרים במידה רבה מאוד, השאר טוענים פחות. אז אני אגיד לך, מה שאני קורא מתוך הממצאים האלה, אנחנו מכירים את התגובה של הציבור הישראלי לרוב על ביקורת חיצונית בתחום הפלסטיני, שהיא תגובה מאוד, אפשר לומר, מאוד ביקורתית כלפי הביקורת, במידה רבה, איחוד האירופי וכו'. פה יש כאן איזושהי פתיחות מאוד מאוד מעניינת, ואיזשהו, אם נוכל לחבר את הנתון הזה לעוד כמה נתונים בסקר, איזושהי הבנה, איזושהי נכונות להבין שהסיפור של הרפורמה המשפטית הוא לא סיפור ישראלי פנימי בלבד, הוא חלק מאיתו, או נושא שישפיע על הזהות, או על השיוך של ישראל לקבוצה של דמוקרטיות מערביות, בשעה שהיא מאוד מאוד קריטית בהגדרות הללו. כלומר, אתה אומר שבזמן שאפשר להגיד שרוב הציבור הישראלי, אתה יודע, עומד כחומה בצורה נגד כל ביקורת שמביעות מדינות העולם בעניין הפלסטיני, כאן אנחנו רואים תמונה שונה לחלוטין. לא שונה, אבל שונה. שונה. ואני מחבר את זה בסופו של דבר לנתון המעניין, אתה יודע, דיברנו קצת בחודשים האחרונים על האוריינטציה מחדש של ישראל. אולי הרחק מהאמריקאים, על האופציה הסינית, אם אתם זוכרים, בביקור נתניהו שדובר על האופציה הסינית וכו', והגברת מעורבות סין באזור. הציבור הישראלי, שאלנו אותו את השאלה לגבי האם ארצות הברית הינה וצריכה להישאר בעלת הברית העיקרית של ישראל, ושם אנחנו מקבלים אחוזים של מעל ל-70% ויותר של תמיכה בעניין, כלומר לא מדובר בשינוי. האם הנתון הזה התחזק מאז הפלישה הרוסית לאוקראינה? כלומר, אנחנו רואים יותר תמיכה ביחסים הדוקים עם ארצות הברית? בעניין הזה, אנחנו רואים, היום שאלנו את השאלה הזו אגב, מה צריכה להיות מדיניות ישראל כלפי הפלישה באוקראינה? עדיין יותר ישראלים תומכים בניטרליות, הליכה בין הטיפות, מאשר בתמיכה באוקראינה, עם אחוזי גבינה לבנה שתומכים בצד הרוסי, אבל אנחנו רואים שהפער הזה מצטמצם בשנה האחרונה. למה דווקא בגלל שיקולים מוסריים, אלא שיקולים של ריאל פוליטיק, של הציבור הישראלי, הציבור הישראלי בסופו של דבר מאוד ריאל פוליטיק בעניין הזה. גיל בורסיאנו, תודה רבה שהבאת לנו את הנתונים המעניינים האלה, תודה גם לשמואל רוזן, פרשננו, שאנחנו ניפגש שמואל עוד מעט. אל תלך לשום מקום. נצא עכשיו להפסקה קצרצרה, וכשנחזור נבדוק מה קרה לעין של קאנצלר גרמניה אולף שולץ. כבר חוזרים. יש לנו שתי ברירות. או למות, או להיכנע. אנחנו חיילים בצהל, אנחנו לא נכנעים. שלמה, תקשיב. לא, אתה תקשיב. לא חינכו אותי להיכנע, לא בבית ולא בצבא. אפילו הסמל שלך אומר לך שאין לך מספיק תחמושת. אז מבחינתי נלחם עד הכדור האחרון. המזח, סדרה חדשה, מתשעה באוקטובר, בכאן 11 ובכאן בוקס. אני דוקטור דקל, אני מנהל את מחלקת ניתוחי לב מבוגרים וילדים בבית החולים וולפסון. ניתוח לב זה אירוע משמעותי מאוד בחייו של בן אדם. אז אתה לוקח את האחריות עליך. אני אראה אותך למטה, לפני ואחרי. שיהיה לנו ולה בהצלחה. מנתחים, מחר, אחרי חדשות הערב. בכאן 11 ובכאן בוקס. איך אנחנו שמים את סיפור על העידה שלה על צלחת? וואו, רגע, חושים שלי כזה. אז כנראה את הבית בילדות.
המנות האלה לא יכולות להיות מוגשות למישהו אחר. ארוחה של החיים, מחר, אחרי מנת חיים. בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית משודרת בחסות. זאת לא מחבת, זה סוטאז'. מה? חג שמח מסולטם, אייקון המטבח הישראלי. חדש בישראל, ללו. כשבא לכם משהו מפנק, מושחת וגם ויגן פרנדלי, אז ללו. Nescafe Taster's Choice Roastery Collection comes in two flavors, light roast and dark roast. העולם היום, תודה שחזרתם. במהלך הממשלתי המשמעותי ביותר מאז פלשה רוסיה לאוקראינה, הודיע אמש נשיא אוקראינה, ולודימיר זלנסקי, החלטתי להחליף את שר ההגנה, האיש שממונה למעשה על הקרבות בחזית, אולכסיי רזניקוב. איתנו דובי גילר, שליחנו באירופה, וקסניה סבטלובה, מיד נהיה איתך, קסניה, אבל קודם כל אליך, דובי. ועוד לפני אוקראינה, אנחנו רוצים להבין מה קרה לקנצלר גרמניה, אולף שולץ. כן, הבדיחות ברשת מהתמונה הזאת שאולף שולץ בעצמו מפרסם נאות בין שודדי הקריבים למשה דיין שלנו, מישהו מזכיר לו, ובכן אולף שולץ מהלך סוף השבוע עשה ג'וגינג, מעד, נפל, ריסק את הפרצוף ונפצע, וזו התמונה שהוא מעלה לרשתות החברתיות היום. הוא אומר קודם כל שזה פחות גרוע ממה שזה נראה, אבל הוא מזמין מימים. ובהחלט מקבל הרבה מאוד איחולי החלמה מהירה. זהו אכן אולף שולץ, קנצלר גרמניה, הבוקר בתמונה שהוא מעלה ברשתות החברתיות. נאחל לו החלמה מהירה ונמריא לקייב. לא באמת אפשר להמריא לקייב, אנחנו יכולים, אבל כאן באופן וירטואלי. מהלך מאוד משמעותי שעושה זלנסקי, מכריז עליו אמש. שנה וחצי אחרי תחילת המלחמה היו לחשושים בחודשים האחרונים של אולכסיי רזניקוב, שר ההגנה היהודי אגב, כמו הבוס שלו, נשיא אוקראינה זלנסקי, רוצים להזיז אותו מהתפקיד, הרי מתקפת הנגד בעיצומה, למה דווקא עכשיו? ובכן, זה איזושהי הצטברות של דברים שזלנסקי לא משתף את הציבור בהן, יש לחשושים שמדובר בעסקאות רכש, שרזניקוב לא ככה דאג שיהיו אפקטיביות ויעילות וזולות, יכול להיות שזה לחץ של מדינות נאטו והמערב, שמתקפת הנגד לא מתקדמת כמו שהייתה אמורה להתקדם, למרות ש... ביממה, יממות האחרונות, יש פריצת דרך בזפוריז'יה, וכן יש התקדמות. הוא לא נזרק מהחיים הפוליטיים, הוא יכהן כשגריר אוקראינה בלונדון, אבל הנה הדברים, הנה ההכרזה של ולודימיר זלנסקי אמש על ההזזה של שר ההגנה שלו. הנה. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умеров. Рустем Умеров, אומר לנו זלנסקי, זה המחליף של רזניקוב. מה אנחנו יודעים עליו? מינוי בעל משמעות סימבולית. רוסטם אומרוב הוא לא איזה גנרל שצמח בצבא, הוא מגיע מוועדת ההפרטה של הרכוש הציבורי האוקראיני, שזה, כמו שאנחנו יודעים, מהלקח הרוסי, צריך לעשות זה מאוד בזהירות וביעילות. הוא כן בעל מוצא טטרי, והטטרים הם אלו שסטלין גרש אותם ב-44 מחצי האי קרים, אז יכול להיות שיש פה גם מינוי סימבולי. אנחנו נחזור לקרים, ורוסטם אומרוב יחזיר את אוקראינה לקרים, ממנה גורשו אבותיו ב-1944 בידי סטלין, בידי ברית המועצות לשעבר. אוקיי, דובי, תודה רבה. אנחנו רוצים להרחיב עכשיו איתך. קסניה סבטלובה, ח"כית לשעבר, עמיתת מחקר באטלנטי קונסול. שלום קסניה, תודה שאת מצטרפת אלינו. קודם כל, את חושבת שמישהו בעולם הופתע מהמהלך הזה של זלנסקי? טוב, אולי באמת מישהו הופתע, אבל כיוון שהיו כבר שמועות שרצו החל מלפחות אוגוסט, ולפני כן, לצד הזה כבר קדם צד אחר של פיטורי סגני שרי ההגנה, הסגנים של רזניקוב, ואין ספור פרשיות שחיתות שצצו להם במהלך כמה חודשים אחרונים, זה גם רכש, זה גם שוחד, זה הסקנדל הגדול בלשכות הגיוס, ויש פה הרבה מאוד
שמועות גם בהקשר כמובן של ההתקדמות הלא מספקת, כן, ככה מבחינת כמה בשקיפים מערביים, האוקראינים עצמם סבורים שהם עושים. קסניה, באיזו מידה לדעתך הלחץ שמופעל לפי הדיווחים על אוקראינה להגיע בכל זאת לאיזשהו הסכם עם רוסיה על רקע ההתקדמות המאוד איטית בשטח שיחקה תפקיד בהחלטה הזאת של זלנסקי? הלחץ מבחוץ. טוב, אין עדיין לחץ, באמת, אין עדיין לחץ מסיבי, כן? יש לומר שאין עדיין לחץ מסיבי להגיע לאיזושהי פשרה, אבל בהחלט יש לנו קולות החל ממשכ"ל נאט"ו, וחלה בפרשנים בכירים, ואפילו אנשי צבא בכירים מאוד בוושינגטון, שמתבטאים באופן חד משמעי ואומרים, טוב, אי אפשר להמשיך את הדבר הזה לנצח, אנחנו הגענו לאיזשהו דטנט, אי אפשר לפתור את העניין הזה בדרך הצבאית, האוקראינים לא מסוגלים בינתיים להגיע לפריצת הדרך המשמעותית שכולם קיוו לה, והייתה גם ביקורת לא מרומזת, ביקורת ממש גלויה, על כך שאוקראינה מתפזרת ליותר מדי כיוונים, שמפציצה את מוסקבה באמצעות המלטים, וגם פוגעת בכל מיני תשתיות בחצי היקרים. קרים זה אולי מוצדק, אבל רוסיה מבחינת הרבה מאוד מתומכי אוקראינה במערב פחות, כיוון שהם היו מעדיפים, שהם היו יתמקדו באמת בחזית בזפורוז'יה, ואולי גם בחרסון, אבל לא בכל מיני תקיפות שיש להם ערך סמלי ותו לא. והיום אנחנו באמת מתבשרים על זה שרוסטם אומרוב, שזה לדעתי מאוד משמעותי, זה קריצה כמובן לטטרים שהם מקהילת טטרים של קרים, ואוריו של אומרוב וסבב גורשו בעצם מקרים בשנות ה-40 על ידי סטלין, חזרו לשם אחרי 50 שנה, ועכשיו שוב פעם הקהילה של הטטרים בקרים, כמובן הקרים שסופחה לרוסיה, סובלת מהתנכלות מאוד קשה מצד השלטונות הרוסים. ואותה קרים שכל הזמן אומרים האוקראינים, אנחנו נשיב לא רק את השטחים במזרח, גם את קרים אנחנו הולכים להשיב בסיום המלחמה הזאת. מבחינת האוקראינים אין שום הבדל, וככה זה על פי גם החוק הבינלאומי בעצם, כן? כי זה שטח כבוש וזה שטח כבוש. זה שטח שסופח על ידי רוסיה וזה שטח שסופח על ידי רוסיה. מה אנחנו יודעים על היכולות המקצועיות, קסניה, של אותו מחליף? אנחנו יודעים שהוא מגיע מתחום ניהולי קודם כל, לא מתחום הצבאי, אבל קלזניקוב כאמור לא צמח בשורות הצבא, הוא כן היה כבר שר הביטחון שצבר כבר ותק והיה נחשב למשפיע, אבל אומרוב מגיע מתחום ניהולי, ויכול להיות שבאמת אם המטרה היא גם להיאבק בשחיתות שפושה כמובן בצבא האוקראיני, צבא זה כמובן קר פורה למי שרוצה לעשות עסקים מהצד, זה תמיד היה ככה באוקראינה ביתר סט, אז אולי באמת הכוונה היא גם להרגיע את בני הברית במערב, וגם להעביר מסר לקהל בבית שמתחיל להתעייף, וגם מתחיל לשאול שאלות, מדוע הבנים שלנו צריכים לשרת, אם מישהו אחר קונה את הפטור שלו מהצבא, מדוע אם הגנרלים מפעילים את החיילים לכל מיני צרכים שלהם, בונים דאצ'ות למשל, 200 חיילים הופעלו על ידי איזשהו גנרל לבנייה של בית נופש כזה, כן, את אומרת פה משהו מעניין, כי אלה קולות בעצם, השיח הפנים אוקראיני הזה, בין אלה שאת יודעת, אלה שנכנסים מתחת לאלונקה לאלה שבורחים, זה משהו שלא כל כך שמענו עליו בתחילת המלחמה, יכול להיות שיש כאן גם קצת איזושהי עייפות מבחינה פנימית באוקראינה? טוב, אחרי 520 יום, אני חושבת ש... או 550 אפילו, כן, איך לא תהיה עייפות, כן? אני חושבת שזה דבר ברור ומובן. עד עכשיו הרי מתקיים הצו הזה של גיוס חובה לגברים כולם, 18 עד 60, אבל יש כאלה ויש הרבה כאלה שבאמת קונים את החופש שלהם באמצעות שוחד, ואנחנו שמענו לפני, ממש וואי, פותרו ראשי לשכות הגיוס, שהם התעשרו מאוד מכל העסק הזה, ופטרו את מי שהיה בידו להביא להם את הסכום המבוקש. וכל הדבר הזה כן, כמובן, אוקראינה רוצה הרי להיות דמוקרטיה. היא בעצם אומרת שאנחנו כבר עכשיו דמוקרטיה, כן? אז דמוקרטיה מותר לבקר את הצבא, מותר לבקר את שר ההגנה, מותר לדבר על השחיתות. באמת, מה שאנחנו לא רואים ברוסיה, כן? ששם יש שתיקה, קשר שתיקה מוחלט, שרק פריגוז'ן מנוח הפר אותו. בהקשר של... הפר ושילם על כך ביוקר, כן. כן, שילם על כך, אבל אמר את מה שיש לו על ליבו. באוקראינה הדברים האלה נאמרים. כמו שאמורים להיאמר בחברה דמוקרטית וחופשית. קסניה סבטלובה, תודה רבה לך כרגיל. עכשיו למדבר בנבדה, שם עדיין לכודים כ-70 אלף בני אדם בפסטיבל ברנינג מן. הגשמים נמשכו לאורך השעות האחרונות, ויגאל רביד, כתב השעה הבינלאומית, נמצא גם הוא שם. יגאל, מה מצבכם? יש איזשהו צפי ליציאה מהמקום הזה?
הדברים מאוד מאוד דינמיים. אני ליד אחד ממרכזי החירום שהוקמו כאן. אתם רואים גם אמבולנסים מבוססים בבוט. אין ממש אפשרות לחלץ מכאן אנשים. הדרכים האלה הן בהחלט בלתי עבירות. הסיבה הנורא פשוטה, צריך להבין, מדובר באדמת לס. אדמה חלקה, שטוחה, יבשה בדרך כלל, מדברית, שמאוד נחמד להיות עליה במצב של יובש. לכן הפסטיבל הזה, ברנינג מן, מתקיים במדבר בקיץ. איש לא צפה, איש לא חזה ואיש לא ידע שדבר כזה עשוי, עלול להגיע לכאן. תמונת מצב לרגע הזה. אנשים מנסים להסתדר עם מה שיש. אני מסתובב כדי שתוכלו לראות ולקבל את התמונה הגדולה, המלאה, השלמה. הנה טרקטורון עם אנשי חירום, עם אותם פצ'רטים, שירותים, תומים. זה הדבר היחיד שמצליח לי להסתובב פה. חלק מהאנשים הולכים ברגל החוצה, הם חייבים להגיע לכל מיני מקומות. שאר האנשים מעדיפים לוותר על אופציית פינוי החירום, בגלל שאנשים נמצאים כאן עם מכוניות באמצע המדבר, עם ציוד יקר. זה בלתי ריאלי לעזוב את הכל כאן. איך תוציאו את זה אחר כך? מים ומזון יש בינתיים, זו איננה בעיה. אין שום בעיה כרגע. גם הסיפור ששמעתי בחדשות, שאדם אחד נהרג, אדם שלקה בהתקף לב במהלך מסיבה בלילה, לילה הקודם. זה יכול לקרות, זה לא קשור לשום דבר, זה קשור אולי לאופי של האירוע, סיפור לחוד בהזדמנות אחרת. תמונת מצב לשעה זו, אמרנו, קרוב ל-80 אלף, כולל צוותי החירום והמנהלה שהם מסובבים כאן, תקועים עדיין בברנינג מן, בנבדה. ברגע שנדע פרטים נוספים, נעדכן. יגאל, תודה, ממתינים לשובך בתקווה שזה יקרה בימים הקרובים. עכשיו אנחנו על הסיור היומי שלנו מסביב לעולם רק ב-80 שניות. ما با تأکید بر حاکمیت و تمامیت ارضی کشورها معتقد هستیم که بایستی از مسیر دیپلماسی C'est une grande fierté, une grande joie, une grande émotion aussi. Le lancement d'une chaîne, c'est toujours un moment très important. So that's the right. עכשיו למשהו מאוד מאוד מסקרן, האם סוף סוף נבין מה עובר בראש של האיש העשיר ביותר בעולם? בעוד כמה שבועות תצא ביוגרפיה חדשה על אילון מאסק, הבעלים של טוויטר, היזם הבלתי נלאה, והיא נכתבה בשיתוף פעולה מאוד הדוק איתו. שמואל רוזנר פרשננו, אתה כבר הסקת את הספר הזה, עיינת בספר הזה, והופתעת מהספר הזה? זה ספר מאוד מעניין. קודם כל לא עיינתי בו, אלא קראתי אותו מתחילתו ועד סופו. Okay. אני צריך לומר כגילוי נאות שהספר יצא בארצות הברית, הכותב הוא וולטר אייזקסון. תלמד אותי, איך יש לך זמן לעשות את כל הדברים האלה במקביל? וולטר אייזקסון שכתב ביוגרפיות מאוד חשובות בעבר. גם על סטיב ג'ובס. נכון, כתב את הביוגרפיה המאוד מוכרת של סטיב ג'ובס, שעל סמך הביוגרפיה הזאת נעשה גם הסרט. כתב ביוגרפיה מאוד מצליחה של אלברט איינשטיין. הוא כותב גם את הביוגרפיה הזאת, הוא מקבל גישה מלאה לאילון מאסק, בעצם מלווה אותו כצל במשך שנתיים, מדבר עם כל בני המשפחה שלו, עם הקרב, עם חבריו ועם יריביו, החברים המעטים שנשארו לו ויריביו הרבים. אני אומר שוב, כגילוי נאות, הביוגרפיה תצא גם בעברית במסגרת הוצאת ספרים שגם אני מועסק בה, אם כי אין לי קשר להוצאה של הספר הזה. תראה, שאלת בהתחלה האם נבין מה קורה בראשו של אילון מאסק. התשובה היא לא, כי יש שם סוג של כאוס כל כך
כל כך, שכל כך קשה להבנה בתוך הראש הזה, שקשה להבין אותו. אילון מאסק... באחד הקטעים בספר גם אשתו נדמה לי מסבירה על כך שהיא בעצמה מאוד מתקשה להבין אותו, את האופן האימפולסיבי שבו הוא פועל למשל. נכון, הוא בלי ספק מאוד גאון, הוא בלי ספק, אני אומר מאוד משוגע, אבל מאוד משוגע במובן לא כהבחנה קלינית, אלא כהבחנה של במבט מהצד ההתנהלות שלו היא מאוד משונה. הסיפורים על ילדותו הם סיפורים קשים, הוא איש שעבר ילדות קשה, עם אב מתעלל, שהיחסים איתו בעצם היום הם יחסים בלתי קיימים. הוא איבד, איבד בן כמה שבועות לאחר לידתו, הוא רב עם הרבה מאוד בני משפחה, בני משפחה אחרים הוא קרב אליו. כלומר, ההתנהלות שלו בעולם היא התנהלות מאוד לעומתית, מאוד אימפולסיבית. הוא לרגעים האיש הכי מקסים בעולם, ולרגעים האיש הכי מרושע בעולם, והוא בלי ספק האיש הכי אינטנסיבי בעולם. יש סיפורים בספר הזה על האופן שבו אילון מאסק לוקח על עצמו משימות, ונכנס אליהן באמת ל-24 שעות. מיד נגיע לסיפורים הללו. קודם בוא נראה דברים שאומר וולטר אייזקסון, האיש שלמעשה עומד מאחורי הביוגרפיה הזאת, האיש שהתחבר למאסק במשך כשנתיים, ושומע את הקטע שלו. Well, first of all, he's impulsive. He will tweet anything right. that's in his head. And his, you know, his management of Twitter has been because he really loves it, and he loves putting out impulsive tweets, and he loves the contentiousness of it. You know, right. his favorite line in a movie is, are you not entertained? That final line of The Gladiator. And that's what's distinguishing Twitter for better and for worse against right. things like threads. טוב, אחת ממילות המפתח כאן היא טוויטר, אז באמת הוא מתלווה אליו... טוויטר שכבר אינה טוויטר. שכבר איקס, כן, אקס. אז הוא בעצם מתלווה אליו בשנתיים מאוד מאוד סוערות ומשמעותיות, אני חושב גם בפן האישי ודאי, בפן הקריירה וההשפעה, גם על, אתה יודע, אנשים שמאמינים באילון מאסק, אתה יודע, בזמנו טסלה הייתה בסייה, אין ספור מחירות, ספייסיקס משגרת חלליות, הלוויינים, חברת סטארלינק שסיפקה לוויינים לאוקראינה, הערך שלה עולה, פתאום הוא מחליט לרכוש את טוויטר, כאילו out of the blue, מה קרה שם בדיוק? אז קודם כל אילון מאסק, וכשקוראים את הביוגרפיה ומתוודעים מחדש למלוא הקריירה שלו, מבינים שהוא איש שחי על דרמה. כלומר, הציפייה שאילון מאסק יגיד, הנה, סוף סוף הצלחתי בכמה דברים שאני עושה, ועכשיו אני אנוח, היא ציפייה לא ריאלית ביחס לאופי שלו. הוא איש שיודע לכל אורך הקריירה שלו התרסקויות גדולות וצמיחה גדולה. הוא כמעט מאבד את כל רכושו ב-2008, הוא כמעט פושט רגל ב-2015 או 2016. Mm-hmm. כלומר, ההתרסקויות הן חלק מהחיים שלו, והוא במידה רבה זקוק להם, הוא זקוק לדרמה הזאת, והעובדה שלפני שנה או שנה וחצי הוא מחליט שוב להיכנס לעומק הדרמה, כפי שאנחנו רואים בינו לבין טוויטר או בינו לבין איקס, היא בעצם לא מפתיעה כשקוראים את הביוגרפיה. זה מה שאתה מצפה מהאדם הזה. הוא הצליח בפרויקט הראשון שלו, הצליח לשגר חלליות ולוויינים, הצליח לשגר מכוניות חשמליות, ועכשיו הוא צריך את הדבר הבא, והדבר הבא הוא החליט שזה יהיה הדבר הזה. אמרת, מסתכסך עם לא מעט אנשים, יוצר לו אויבים. בוא נראה דברים שהוא אמר בביוגרפיה על ההנהלה הקודמת של טוויטר. האנשים האלה שמנהלים את טוויטר הם כאלה מטומטמים ואידיוטים. יש כל כך הרבה דברים שאני יכול לתקן. עכשיו צריך להגיד, מאסק מתבטא באופן הזה לא פעם, לפחות פעם בשבוע הוא כותב בטוויטר, ב-X, סליחה, דברים מהסוג הזה. ואחת התופעות למעשה שמאסק שם בבא שהוא נהיית לו אש בעיניים, אפשר להגיד שהוא נתקל בהם, זו התופעה שמכונה בארצות הברית וורק, זה למעשה הפרוגרסיביות, אפשר להגיד, הקיצונית שקיימת בחברה האמריקנית. היום בוא נראה גם דברים שהוא כתב על זה. מאסק הביע את דאגתו מהסכנות של מה שהוא כינה וירוס תודעת הוורק, שלדעתו מדביק את אמריקה, אם לא ייעצר נגיף תודעת הוורק, שהוא ביסודו אנטי-מדע, כך הוא מכנה את זה, בואו נראה את הקטע הבא, אנטי-כישרון ואנטי-אנושי באופן כללי, הציוויליזציה לעולם לא תהפוך לרב-כוכבית, שוב, המוטיב הזה של החלל, גם שתמיד חוזר על עצמו. המוטיב של ציוויליזציה רב-כוכבית, שוב, כשקוראים את הספר, מבינים כמה הוא מתכוון לזה ברצינות, כלומר, כשאילון מאסק יוצא לדרך, והוא אדם שפתן, ניכר בו שהוא אדם שפתן, הוא באמת רואה את עצמו ברגעים מסוימים כאדם שתפקידו להציל את האנושות מקטסטרופה. מה זה אומר מקטסטרופה? הוא יציל אותה באמצעות מכוניות חשמליות מההתחממות הגלובלית, והוא יציל אותה באמצעות חלליות בכך שיספק לה פתח מילוט לדורות הבאים, כי הוא מניח שאם האנושות תמשיך להישען אך ורק על כדור הארץ, היא לא תוכל לשרוד. כלומר, הוא באמת רואה את עצמו כאיזה סוג של אדם שמחזיק את האנושות בידיו וצריך להציל אותה.
וכאשר הוא קורא לכל מיני מנהלים בטוויטר אידיוטים, שוב, לאורך הספר אתה מבין שהגישה שלו לכלל האנשים שסובבים אותו היא כאל אידיוטים. הוא מסתובב בפסי הייצור של מכוניות, של טילים, של חלליות, והוא עובר ליד מהנדסים מנוסים מאוד שעושים עבודה כבר עשרות שנים, והוא מזהה את הטעויות שלהם, והוא מתקן אותם, והוא אומר להם פה תורידו חלק ופה תוציאו בורג. יש באילון מאסק באמת איזו יכולת נדירה, שילוב נדיר של יכולת הנדסית וגאונות במה שהוא עושה, וגם איזה סוג של טירוף שמסביר את את ההתפרצויות החוזרות ונשנות שלו. אני אומר לך דבר אחרון, לפני חצי שנה גם אני הייתי משוכנע שאילון מאסק הולך לקרוס עם טוויטר, שזאת הרפתקה חסרת סיכוי. אחרי שקראתי את הביוגרפיה, אני אומר לעצמי, תשמע, הוא כנראה יותר חכם מאיתנו, יכול להיות שגם במקרה הזה הוא יהיה מי שצוחק אחרון. טוב, בהחלט זה אחד האנשים הכי מרתקים שחיים בינינו היום. מתי הספר יוצא? בעוד כשבוע, נכון? כן, ממש בימים הקרובים. רוזנר, תודה גדולה. בשמחה. לפני 25 שנה השיקו שני סטודנטים מאוניברסיטת סטנפורד מנוע חיפוש ששינה את העולם, גוגל. היום בשנת 2023 נראה שענקית הטכנולוגיה מתמודדת עם האיום הגדול ביותר שלה, הבינה המלאכותית. אנחנו רוצים להגיד שלום לאורי אלי אבייב, יועץ בתחום הבינה המלאכותית. אמרתי את זה נכון? שומעים את אורי? כן, אמרת מעולה. מצוין. אוקיי, שלום לך. אהלן. קודם כל, לפני שנתחיל, בוא ננסה להבין בעצם איך גוגל הגיע להיות המפלצת שהיום ספק מונופול בינלאומי בכל מה שקשור לטכנולוגיה, לביג דאטה וכולי. אז באמת, כמו שאמרת, הם הוקמו לפני 25 שנה, ממש בגראז', כמו כל סיפור סטארט-אפ כזה טוב, שני מייסדים שהקימו את החברה, במטרה להבין יותר טוב את האינטרנט, לאנדקס אותו בצורה הרבה יותר טובה. בזמנו היו כל מיני פורטלים כאלה שהפנו לכל מיני אתרים, אבל לא היה כלי שבאמת היה אפשר לחפש באמצעותו באינטרנט כמו שצריך, ולאט לאט הם בנו את זה. הם הבינו שזה משהו שלו המון המון ביקוש והרבה ערך, והם התחילו באמת ממנוע החיפוש שכולנו מכירים ועוד משתמשים עד היום. עם הזמן החברה גדלה וצמחה ורכשה עוד חברות כמו יוטיוב, שכולנו משתמשים ומכירים, אנדרואיד, אנשים שכחו שגם אותה, זו חברה חיצונית שהיא רכשה, ועוד הרבה חברות נוספות, גם חברת דיפ מיינד בעולמות AI, שנדבר על זה עוד מעט, וככה לאט לאט היא גדלה והבינה מה הצרכנים רוצים, ונתנה לזה מענה. אוקיי, בוא נראה קטע ארכיוני של מי שהיה בזמנו, מנכ"ל טוויטר, מדבר על החברה ב-2008, הנה. גוגל. The company is actually pretty idealistic, I think, as companies our size go. And you know, we do have, you know, a fiduciary responsibility to make money, and you know, we do take that very seriously, but at the same time, you know, we're willing to make long-term bets that we'll be able to do this by doing things that we think make the world a better place. גוגל, כמובן. אמרתי טוויטר, עוד ענקית, אבל פחות מגוגל. תגיד, אורי, מה למעשה האתגר המשמעותי ביותר שעומד מול גוגל היום? מדברים כל הזמן על הבינה המלאכותית, ובאמת נדמה לי שבעולם הזה יש לה מתחרים מאוד לא פשוטים. נכון, אז האתגר הכי גדול של גוגל, ונשמע לנו אולי מצחיק, זה להישאר רלוונטית. ChatGPT הגיח לחיים שלנו בנובמבר האחרון, לא חלפה שנה אפילו, הוא כבר מאיים על הדרך שבה גוגל עושה כסף. יש הרבה איומים עליה, כי ChatGPT לא מציג פרסומות, והרבה אנשים מעדיפים לפנות אליו, מאשר ללכת לחיפוש בגוגל. אז קצת מאיים על גוגל. כן, האם גוגל בכלל יכולה לוותר, לפחות באופן זמני, על הצגת פרסומות בכלי הבינה המלאכותית שלה, כדי להתיישר אולי מה שעושים ב-OpenAI? אז לא, אז גוגל בעצם הציגה את הפתרון שלה, וכבר אמרה ש... תוסיף אלמנטים יותר שיחתיים למנוע חיפוש, והיא כבר תלמד להבין איך להכניס לשם פרסומות, אבל נכון להיום גם ChatGPT לא מכניס פרסומות, וזה משהו שהענקיות הטכנולוגיה מנסות לפצח בעצמן, כדי להבין איך לממן את הדבר הגדול הזה, כי זה לא זול. השאלה היא האם, אתה יודע, גוגל והענקיות טכנולוגיה אחרות שבאמת נהנות אין סוף כסף, הן בסופו של דבר יכולות להביא את המתכנתים, את המוחות המבריקים ביותר בתעשייה הזאת, ולמעשה לייצר פלטפורמה שתשאיר אבק בסופו של דבר ל-OpenAI. אפשר להגיד שזה נכון? כן ולא, כי לכאורה גם OpenAI הוא סטארט-אפ יחסית קטן בתחילת הדרך, והנה הוא הצליח לגרום גם לגוגל הגדולה ולשאר השחקניות קצת לחשוש,
ואנחנו רואים גם כאן מבית, נפרגן לחברה הישראלית, AI21, שמציגה גם היא מודלי שפה מאוד גדולים, זאת אומרת, יש פה מקום לשחקניות בכל הגדלים, בכל התחומים, וזה לא בטוח שגוגל או חברה גדולה אחרת היא זו שתהיה תמיד בטופ. אנחנו מכירים עולם הטכנולוגיה שהוא רווי עדכונים ושינויים ותחרויות, אז השוק עדיין פתוח לכולם. אוקיי, אני רוצה שנראה קטע שמסביר על הכלי החדש של גוגל שמזהה תמונות שנוצרו בעזרת בינה מלאכותית. תכף נמשיך את השיחה שלנו. טוב, אני מודה שלא הבנתי כלום מהאופן שבו משתמשים בכלי הזה. יש לו פוטנציאל לדעתך להשפיע על הקהל הרחב, לשימוש נרחב? אז יש פה שני אלמנטים חשובים שחשוב לדבר עליהם. אחד, על עצם ההבנה אם מה שאנחנו רואים מולנו הוא אמיתי או לא. אז גוגל עשתה את זה בתחום התמונות, חברות אחרות עשו את זה באמצעות טקסטים, אם אפשר לזהות אם הטקסט נכתב על ידי אדם או מכונה או לא. וזה משהו שהוא מאוד קריטי ומאוד חשוב, ואני גם יכול להגיד לך שהרגולטור ידרוש אותו, לכן הם לא סתם מפתחים את זה, אבל מעל כל זה חשוב לחנך את הציבור וליצור הבנה באוריינות הדיגיטלית שלנו. לפעמים יש דברים שאנחנו אולי נזהה שהם מזויפים, אבל בכל מקרה נבחר להאמין בהם, אז הכלים האלה הם חשובים, הם מטבח מאוד משמעותי, אבל זה תמיד צריך להגיע גם עם החינוך של האזרחים, כדי לדעת מה באמת הטכנולוגיה יכולה לעשות היום. אוריאל יבייב, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה רבה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה אחרונה קצרצרה, ואחרי זה אייטם מרתק, לא כדאי ללכת לשום מקום, כבר חוזרים. הערב בכאן 11, ארבעה מתמודדים כבר מחכים בקוצר רוח לפגוש את האיש שהולך לכעס אותם, הצ'ייסר. האם הם הצליחו לשמור על הקופה, המרדף, הערב מיד אחרי החדשות, בכאן 11. מה זה, לאן את הולכת? למה? אתה מפחד להישאר לבד עם איש? שיש פלי זכויות. סובייצקה, פרק הסיום. חמישי, אחרי חדשות הערב. טוב, אז ביי, לנצח כזה. בכאן 11 ובכאן בוקס. שואלים מה היה מיוחד ב-201? זו טייסת הפנטום הראשונה. נשים יוצאי דופן. אנחנו היינו נערצים. הרגשנו שאנחנו מלכי העולם. אתה רואה את העולם מלמעלה. זה מתנה מאלוהים. אנחנו סבל לבדות כבדות מאש הנמנם המצרי. פאניקה בלתי רגילה. צורח כמו מטורף. איפה מפקד טייסת? מוצאים אותו מעולף בחול של הבית. אתה שלם עם עצמך. תדעת איך טייסים מפחדים, סימה? אף פעם לא דיברתי עם אף אחד על זה. אף פעם לא דיברתי על זה. האחת, סדרה תיעודית בארבעה חלקים, ב-18 בספטמבר, בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית משודרת בחסות. Nescafe Taster's Choice Roastery Collection comes in two flavors, light roast and dark roast. שום דבר לא דומה לטעם הזה. מיונז הלמנס הופך טעים למדהים. השחר העולה במהדורה מיוחדת של חג שמח ושנה טובה, כדי שיהיו לכם חג שמח ושנה טובה. זאת לא מחוות, זה סוטאז'. מה? חג שמח מסולטם, אייקון המטבח הישראלי. העולם היום. עכשיו לסיפור הזה. רוב בני ה-17 לומדים לבגרויות, אבל תלמידת תיכון אחת מטקסס החליטה שהיא ממריאה לשמיים.
הכירו את ג'יידן ווקר שחולמת להפוך לטייסת במשרה מלאה ולשבור את תקרת הזכוכית של נשים בעולם התעופה. הנה הכתבה של רשת CNN. Imagine being at 5,000 feet in the air and having your hands on the controls all at just 17 years old. Well, that's exactly what one man Voltine is doing as she hopes to inspire the next generation of female pilots. At new heights, I had the opportunity to pursue a dream. Your view, because of the trailblazing women, can change the way I'm more motivated to see yourself. To challenge the men and women ratio in the aviation. 17-year-old Jaden Walker. I've always been interested in flying. Already. Has never been afraid to soar. What started with toys? Me and my brother, we would always play with planes. Like, we didn't like playing with Legos. And an example. My father is actually an airline pilot. Became her passion. It just feels different being up in the air. Like, you could see everything from, like, a different point of view. With her eyes set on the skies, Jaden looked for scholarships and wrote this essay. Among the total population of airplane pilots, only about 3.4% of them are women. She ended up being one of two people in the country. We receive approximately 200 to 230 applications. To become a recipient. With the Leroy Homer Foundation, they created a scholarship that would award a private pilot certificate, which is the first pilot license, if you will, in becoming an airman. But beyond the money is the man whose name it bears, Leroy Homer, a pilot of Flight 93, which on September 11, 2001, took off from Newark, New Jersey. Leroy and those on board never made it home, but they took heroic action. They chose to fight back and to take a stand. How, like, he sacrificed all that. And it's just, I'm in awe of, like, what he did. And wearing Leroy's name, Jaden is aiming to take the future of who we think flies planes. Changing that kind of stereotype and just, like, inspiring other females. Higher than ever before. We can just do anything that they can do, and maybe even better. ובזמן שהשימוש בכתב יד לפחות הולך ופוחת, כתב דתי מהמאה ה-19 דווקא עושה סוג של קאמבק. אנחנו רוצים להגיד שלום לדניאל אברין, מתרגם, בלשן, מנהל קבוצת הפייסבוק שפות עם אברין, שעוסקת בכל מה שרציתם ולא רציתם לדעת על שפות. אני חבר בקבוצה הזאת, אז אני בודק מה קורה שם. שלום, מה שלומך? קודם כל, תודה, תודה שבאת. קודם כל אנחנו רוצים לדבר על שפה מורמונית, שבעצם קמה עכשיו ככה לתחייה, חלק מתופעה של, אפשר להגיד, אלפאבית שקם לתחייה בכל מיני מקומות בעולם. במה מדובר, פחות או יותר? אז השפה היא השפה האנגלית, כן? האלפאבית הוא באמת אלפאבית מותאם לשפה האנגלית. עכשיו, ההבדל בין שפה לכתב הוא זה שכתב הוא ניסיון לעשות ויזואליזציה לשפה. והכתבים נותנים להיות הרבה יותר קונסרבטיביים מאשר שפות. זאת אומרת, שפות מתפתחות, זה ייצור חי ובועט, כתב הוא מאוד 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 משמר את הזה. האנגלית התפתחה, והכתב האנגלי די נשאר מקובע. כלומר, לפעמים נוצר מצב שהכתב פשוט לא מתאים את עצמו לשפה המתפתחת. בדיוק. לרוב זה המצב. זאת אומרת, גם אצלנו יש שימוש, למשל, באלף ועין. אנחנו כבר לא הוגים המון שנים אלף ועין, באמת. כן, עין. אבל אנחנו אומרים, יש שיחלקו על זה, אתה יודע, הדורות שלפנינו, אבל אנחנו לא. כן, וההי מתחילה להיעלם, כן, למעשה. זאת אומרת, יש לנו שינוי, אבל הכתב עדיין מנסה לשמר את היצורים העתיקים האלה שאנחנו רואים, או תפתית, כן? אוקיי, אז בוא נראה באמת את האיש שבעצם מנסה להשיב לחיים את השפה הזאת, מדבר, הנה. At first glance, the script might appear Arabic. It's sort of a language, but it's not. It's phonetic language. It's called the Deseret Alphabet. Brigham Young had complete and utter autonomy and power. Bear in mind that when Mormons arrived in what we now know as Utah, they were truly isolated. And it was outside the United States. This was Mexico. Everything from candles to currency had to be made, and under the direction of Brigham Young, George Watt created the Deseret Alphabet. Let's say it's one of his more half-baked ideas. כן, טוב, זה הרקע ההיסטורי באמת להמצאת הכתב הזה. תגיד, איזה א' ב' נוסף או נוספים אנחנו מכירים שפותחו למטרה דומה, כלומר להקל על או להתאים את עצמם בשפה המדוברת?
אז קודם כל, הכתב שפותח, והוא לא כתב שהאנשים הפשוטים משתמשים בו, כן, אלא הכתב המדעי שיכול לתאר את כל שפה, הוא כתב ה-IPA. אנחנו מכירים את הבירה ה-IPA, אבל הבלשנים ששומעים ה-IPA, הם קודם חושבים על הכתב הפונטי, שהוא בא למעשה לתאר את כל שפה. יש הרבה יותר שפות מכתבים, ולצורך העניין, אם אני עכשיו נוחת באמזונס, יש שם שפה, ואני לא יודע איך לתאר אותה, אני מתחיל להשתמש ב-IPA הזה, ומתחיל ממש לתאר את השפה. חוץ מזה, יש כל מיני הפשטות של כל מיני כתבים או שינויים. אז אפשר למשל לקחת את העניין הסיני, כן? יש סינית מסורתית שהייתה שמישה לצורך העניין בסין עד 49, כן? עד 1949, עד עליית הקומוניזם. בשנות ה-50-60 מתחילות רפורמות בסין, במיינלנד הסיני, בטיואן, הונג קונג, מקאו, ממשיכים להשתמש בכתב המסורתי. המטרה היא להנחיל את הכתב לעם. איך הכתב הקירילי שמצוי בשימוש בעיקר במזרח אירופה קשור לזה? גם הוא בא כדי לפשט את השפה? אז הכתב הקירילי הוא קצת אולי יותר מתקשר לכתב המורמוני, זאת אומרת, אנחנו משתמשים בכתב גם בשביל להפיץ רעיונות ולהפיץ דתות. אנחנו רואים את המילה אהבה ברוסית, בקירילית, ליובוב, כך זה בתרגום... כן, אז הנה כבר פה אנחנו יכולים... לשים לב, כן, אנחנו יכולים לשים לב שהכתב הקירילי מתאים יותר לכתב הרוסי. לובוב, למשל, הסימן הזה שיש בסוף, הוא נקרא מייך כזנק ברוסית, הוא בא לרקח את הצליל, בעוד שבאנגלית אני עלול לקרוא את זה לובוב. אוקיי. זאת אומרת, יש לנו פה התאמה להגאים שקיימים בשפה הרוסית. אני רוצה שנראה גם כתב במצרית עתיקה. לקחנו את המילה אני אוהב אותך או אותך בכל מיני שפות. במצרית עתיקה, מיד נראה את זה, אלה ציורים למעשה. וזו שפה, או זה למעשה כתב שהשתמשו בו, כתב מאוד מסורבל, אפשר להגיד, שהשתמשו בו הרבה מאוד זמן, למרות שכבר היה כתב שנקרא פרוטו-כנעני, שבעצם התאים את הצליל לכתב עצמו. כן, הוא יישם את העיקרון האוקרופוני, כן. למה למעשה המצרים וגם עמים אחרים בחרו להמשיך להשתמש בשפה מסורבלת של ציורים, בזמן שכבר היה ניתן להקל על הסיפור הזה? אז למעשה, קודם כל לגבי המצרית עניין קטן, יש לנו פה גם באמת ציורים שהם פיקטוגרפיים, זאת אומרת, הציור שווה המשמעות, אבל הכתב הוא הרבה יותר מסובך. למשל, מה שאנחנו רואים למטה זה פה. הדבר הזה שנראה כזה כמו איזה אליפסה כזאת, וזה הצליל ר. כן, אז אנחנו יכולים לראות מרי, ופה המשמעות היא לא פה. המשמעות היא הצליל ר. Okay. עכשיו, יכול להיות שזה יעביר צליל אחד, שני צלילים, שלושה צלילים, ויש עוד משהו מאוד מיוחד בכתב המצרי, שהוא נקרא ממיין, קלאסיפייר, משהו כזה. עכשיו, הכנענים שמגיעים באמת לסרבית אל-חדם, ומתחילים לעבוד שם בקריאת טורקיז, יוצרים על בסיס הרעיון של הכתב המצרי, איזשהו כתב אקרופוני. למשל, הם רואים את הציור של פר, פר הוא יכול להיות אלף או אלוף במקרא, והם אומרים, שנייה, אולי אנחנו לא נקרא לזה אלוף, אלא אנחנו נקרא רק את ההתחלה, את הצליל א. וזה יהיה הפר, כן? או הם רואים את המילה בית, וזה יהיה בית, עין, כן? הציור של עין הופך להיות עין, ואנחנו רואים בשמות של האותיות בעברית את השרידים של זה. אוקיי, דניאל אברין, לצערי הרב, אנחנו חייבים לסיים זמנים אותם, אבל אנחנו... זה היה מהיר. זה היה מאוד מהיר, כן, טלוויזיה. אבל אנחנו מזמינים את הצופים שלנו באמת להיכנס לעמוד הפייסבוק שלך, שפות עם אברין, עמוד שבאמת עוסק בכל מה שקשור גם בעניינים האלה, גם בבלשנות, דברים מאוד מאוד, חלקם איזוטריים, חלקם מרתקים וחשובים, לכל מי שאוהב ממש ממש כדאי. דניאל, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה, יואב. זהו, ועם הדברים הללו אנחנו מסיימים את העולם היום שלנו, את כל התכנים שלנו אפשר למצוא חינם בכאן בוקס, אפליקציה לטלוויזיות חכמות. מחר מיכל רשף תהיה על הכיסא הזה, עכשיו נגיד שלום ליפעת גליק. עם משחקי הקי, שלום יפעת. שלום יואב, ואנחנו כמובן נהיה עם כל הנתונים על הריבית. אנחנו מתחילים עכשיו.